הרבי מרודניק, חבל על הזמן, כמה התאמץ, ניקה, אמרו לו בוא נזכיר לך אנשים שיבואו לנקות את הבית, מנקות, מה שאתה רוצה נביא לך. אמר לו, אני רוצה לנקות את הבית בעצמי, מצווה בו יותר מבשלוחו, גם לא סומך על אף אחד. אבל מה שקרה זה, בליל הסדר מצאו במרק חיטה. כן, כמעט התעלף, התחיל לפקות, וממש אמר, איך יכול להיות הקדוש ככה, מה עשיתי, איך נכשלתי ככה, חיטה בסיר, אחרי כל ההתאמצויות, אחרי כל השיגעונות. מה? עשה על זה תענית חלום, מה גילו לו? אמרו לו, אתה באמת השתדלת בניקיונות, מעל ומעבר, ניקית, גם את מה שלא היה צריך לנקות, יותר מדי ניקית, אבל מה? שכחת לבקש סייעתא דשמיא. פעם אחת ישבו איזו קבוצה של חסידים במוצאי שבת, פתח לנו שערי אורה, פתח לנו שערי, כל השערים, ברכה, גאולה, ישועה. אחד מהחסידים, אחרי שהם ככה אמרו את כל פתח לנו שערי, התחילו להתווכח איזה שער הוא הכי גבוה, הכי חשוב. אחד אמר שערי תפילה, אחד אמר לא, איזה שער, שערי ברכה, שערי גילה, שערי דיצה. אחד אמר מחילה, אני חושב שערי סייעתא דשמיא. הייתה שם את הבת של הבעל שם טוב, עדל, היא אמרה להם, אם אבי היה פה היה אומר, מי שהכי צודק זה מי שאמר שערי סייעתא דשמיא, כי בלי סייעתא דשמיא אין כלום, גם להתפלל אתה לא יכול. איך תתפלל בלי סייעתא דשמיא? קצת הלכת בשמש, פק, קיבלת מכת שמש, אתה כולך כבר מרגיש שאתה לא בעולם הזה. לכן צריך להיות בשמחה ולהתפלל ולבקש מהשם ולהתחנן למי שכל הסייעתא דשמיא שלו. מי נותן לנו את כל הכוח? רק ריבונו של העולם נותן לנו את הכוח. אבל אנחנו עושים משהו, בקושי בן אדם זז, כל זה נס, אנחנו כלום. כל השם אחיון מחיה אותנו כל דקה, מנשים אותנו כל דקה, דואג לנו כל דקה, אוהב אותנו, בניי אהוביי, מצפה לנו. עכשיו כל השמיים ככה מתכוננים בבלגן, מלאכים רצים, הכל בלגן, גם שם מנקים את החמץ, כל בלגן. הקדוש ברוך הוא אומר, עוד מעט מגיע ליל הסדר, הבנים שלי ישבו סביב השולחן, וישאלו את השאלות של מה נשתנה הלילה הזה, נגרום לילדים לשאול שאלות. יש כל מיני מנהגים, יש כאלה מקומות מרימים את השולחן, מתחילים לעשות שטויות, שהילדים ישאלו, מה נשתנה, מה קרה הלילה הזה כאן כל הבלגן הזה? וריבונו של עולם, כל עם ישראל, כולנו ילדים, אנחנו שואלים, ריבונו של עולם, אנחנו שואלים את המשיח, אנחנו מבקשים משיח, רוצים משיח כבר, רוצים לצאת מהגלות, רוצים לצאת מהחושך, רוצים לצאת לאור גדול, כל אחד במה שהוא צריך, ולזכות למשיח, שכבר יבוא לפה, וישמח אותנו, וידאג לנו, הוא רק יודע מה אנחנו צריכים. אדם צריך לדעת גם כשהוא מדבר עם השם, או מבקש מריבונו של עולם דברים, תדבר על הדברים שכואבים לך באמת. אחד אומר, עכשיו אני הולך בעזרת השם לדבר עם ריבונו של עולם, אני רוצה לבקש ממנו שבעזרת השם יתברך, כולם ייגמרו, כל החמאס ייגמר, הכל טוב. זה טוב מאוד שאתה מתפלל, אבל גם תדבר על הנקודות שכואבות לך. פתאום באותו רגע יכול להיות שכואב לך שהבן שלך לא כל כך שימח אותך. ריבונו, תדבר קודם כל על הנקודות הכי אמיתיות שלך. אחד לא נשוי, תדבר על הנקודות האמיתיות שלך. זה טוב להיות צדיק ולהתפלל על 1000 דברים, זה מדהים. אבל הקדוש ברוך הוא אוהב שמדברים איתו על הנקודה, שאתה בא מהנקודה הכי עמוקה. הכי עמוקה מהלב שלך ואתה מדבר עליה, זה הדבר שהכי נוגע בריבונו של עולם. ריבונו של כל אחד יודע מה הנקודה שהיא הנקודה שלו. שהוא יודע שהיא הכי גומרת עליו, שהוא הכי רוצה להיוושע ממנה. כמובן אחרי שמדברים על הנקודה הזאת אפשר לדבר עוד 1000 שעות ועל מה שאתם רוצים ועל מה שאתם לא רוצים. כי אבא שלנו תמיד זמין. חג, כשר ושמח.